הציב יום אילן שמעון בן אור הנדרה, רפואה שלמה, לא יזדקק לרופאים ולתרופות, הצלחה בלימודים ופרנסה טובה בתוך כלל עמו ישראל, אמן. ממשיכים בחיזוקים לעבודת השם. אמרנו שביד כל אחד ואחד תלוי הדבר אם להיות כמשה רבנו וכשאר גדולי ישראל שעשו כל מה שהיו יכולים לעשות. והכל תלוי בעצמו ואך ורק בעצמו. את היסוד הזה לומדים רבי אלעזר בן דורדיה. הדבר קרה לפני כ-1500 שנים, הימים ימי המרד, רומאים הסתובבו בכל הארץ ודיכאו כל ניצוץ של תורה וכל רצון טוב לחזור בתשובה. באותם הימים הסתובב לו יהודי בשם אלעזר בן דורדיה במועקה בליבו. חוטא היה איש, חוטא גדול מאוד, ונתעורר בו הניצוץ שבקרבו ורצה לחזור בתשובה לפני השם לבקש מחילה על מעשיו הגרועים. אבל איך מוצאים את הדרך לעשות תשובה שלמה? אז כתוב במדרש, הלך אל עזר בין הרים הגבוהים, צעק מנהמת ליבו, הרים, בקשו רחמים עליי. שומע הכל, עד שנבקש רחמים עליך, נבקש קודם רחמים על עצמנו, ועל זה יש פסוקים. אנחנו בעצמנו זקוקים לסליחת השם. הבין? אלעזר שאין לו מכאן ישועה. הלילה ירד הלבנה, העירה במרום, סביבה כל צבעה, רביבות כוכבי אור, ירח וכוכבים, בקשו רחמים עליי. נשמעת הזעקה במרחב הערים, עד שאנו מבקשים רחמים עליך, נבקש רחמים עלינו, גם אנחנו זקוקים לסליחה. כך חוזרת הזעקה ונשנית לכל מי שרק ניתן לעלות על הדעת. והוא פונה, בקשו עליי רחמים. פונה לתהום, פונה אל הגיהנום. לכולם הוא פנה. וכולם השיבו לו את אותה תשובה עצמה. עד שאנו מבקשים רחמים עליך, נבקש על עצמנו. מי שנחזבה תוחלתו למצוא עזר. מהסובבים אותו, הגיע להכרה ברורה ואמר לעצמו, אין הדבר תלוי אלא בי. למה לבקש עזרה מאחרים? אבקש בעצמי. בכל בכי גדול שהדהד בין הרי הגליל, זעק אל עזר מקירות ליבו, סלח לי מלכי, מחל לי. הניח ראשו בין ברכיו, גאה בבכייה עד שיצתה נשמתו. ובת קול הכריזה מן השמיים, רבי אלעזר, הנך מוזמן לחיי העולם הבא. יש להתפלא, האם הוא סבר באמת שההרים או הגבעות יכולים לעזור לו? האם הוא חשם לשים מבטחו בירח או בכוכבים? למה עלה על דעתו כי התהום והגיהנום התפללו עבורו והתחננו עליו? לפי אברבנאל אפשר להסביר. איך נסביר? אתם זוכרים את ההסבר? בדיוק. הוא פנה לארבעה יסודות שמהם הוא מורכב. רוח, אש, מים ועפר. תסתכלו באברבנאל שוב תבינו. אבל פה מבאר ביאור הדבר, ההרים והגבעות, כשהוא פנה אליהם הוא מרמז על ההורים של האדם. כמו שאבותינו הקדושים נקראו הרים
והאימהות נקראו גבעות. אז הוא פנה אל ההורים כאילו, מרמז על ההורים. מה פירוש? בקשו עליי רחמים, למה? בהתחלה הוא ניסה להטיל את האשמה, שכל השחיתות בפעולות שלו הלא מוסריות זה על ההורים שלו. איך נהייתי כזה שאני חוטא? זה הכל בגלל ההרים, אז ההרים, ההורים, תבקשו עליי רחמים. אני לא אשם. אבל ההסבר הזה לא התקבל. אז הוא שוב ניסה להאשים את השמיים ואת הארץ. והעביר את האחריות לסביבה. האשים את הישיבה ואת החברים. השמיים והארץ, הרוחניות והחברים הגשמיים. גם זה לא נתקבל ונדחה. עדיין התייאש. והצביע על היקום כאילו היקום גורם למעשה וטען שנולד במזל רע. ולפיכך הוא לא אשם בהתנהגות. גם הטענה הזאת לא נתקבלה. ואז מצא את האומץ והכוח לומר, הכל אני אשם, הכל באשמתי, אני לא יכול להאשים אף אחד, אני לוקח אחריות על מעשיי. ורק אז נתקבלה החרטה, ובת קול הכריזה, רבי אלעזר, הנך מזומן לחיי העולם הבא. מי שתולה כל הזמן את האשמה, כשהוא היה קטן, ניקו אותו, הרביצו לו, לא התייחסו אליו, זרקו אותו, הפלו אותו מהאחים האחרים, ולעולם לא יצליח. הוא לא יכול לעשות תשובה, כי תמיד הוא תולה בזה, בזה, הוא לא אשם, הוא אף פעם לא אשם. מי שתולה בסביבה, אף פעם לא פרגנו לי, לא עודדו אותי, לא זה, הוא לא יצליח. הכל זה אתה, יא חביבי. גם אם נכון כל מה שאתה אומר, אלה הניסיונות שהיית צריך לעבור בחיים, ומהם היית צריך לצאת. מה אתה יותר טוב מעשיו? עשיו אומר, אני מהבטן כבר הייתי ככה, מה אני לא היה לי בחירה בכלל, אני מהבטן יצאתי ככה, מה אתה רוצה? אני שם חיפשתי כבר עבודה זרה. נו, אז הוא יכול לטעון את הטענה הזאת ולהיוצאת נקי, והוא נחשב כמו יעקב? לא. אתה הסטארט שלך התחיל ככה, ויעקב התחיל ככה, הוא יכול היה להתקלקל, ואתה יכול לתקן, כל אחד צריך לעשות את העבודה שלו. אין תירוצים. הכל זה אתה. מההתחלה עד הסוף זה אתה. את היסוד הזה היה רב הקדוש בעל הדברי חיים מצאנז, זכותו יגן עלינו, אמן, מסמיך על הפסוק שנאמר לאברהם אבינו, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך ויעשך לגוי גדול, ואברכך ואגדלה שמך, והיה ברכה. ונברכו בך כל משפחות האדמה. ואלה דבריו הקדושים כלשונה. פי צדיק מאמר זן. לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך, אל הארץ אשר הראך. אם אדם מישראל מהרהר בליבו שהוא מלא כולו מידות רעות ושהגשמיות התגברה בו חס ושלום, אומר לו הקדוש ברוך הוא, לך לך מארצך, תעזוב את הפחיתות שלך, תתרחק מהתאוות המתגברות, ואל תחשוב כאילו אי אפשר חס ושלום להתגבר עליהן. כי בוודאי אתה יכול להתחזק ולנצח את התאוות. אז לך לך מהארציות שלך. ולך לך זה לטובתך. אם אתה הולך מהארציות שלך, מכל התאוות, מכל החומר, מכל הגשמיות, אז קודם כל אתה יכול. ודבר שני, זה יהיה לטובתך. ואם אתה תולה את הפחיתויות שלך במולדתך, שאתה נולדת לא בקדושה, ולכן קשה להתגבר על החומר, או שאתה מרגיש את הנחי רוח, ותולה את זה בבית אביך,
זה החינוך שקיבלתי, כאילו. אתה גם טוען שלא היה לך רבי טוב, לא היה לך רב שילמד אותך. אילו זכיתי לרבי כמו בימים קדמונים, בוודאי הייתי משיג לכל הפחות שמץ מן הקדושה. אבל איפה אפשר למצוא בשנים האלה, כמו בשנים הקודמות, רבי, מורי, משהו? אומר לו הקדוש ברוך הוא, לך לך מארצך, מכל הטיעונים האלה, וממולדתך, ומבית אביך, תפסיק עם הטענות האלה, כי אם אתה תרצה באמת להטיב את דרכך, מכאן ואילך אל הארץ אשר אראך, אני אראה לך באיזה דרך כדאי לך וטוב לך לעבור בה כדי להגיע אל מה שצריך. אני אראך, מה הבעיה? רק תראה שאתה מוכן. מה אתה תולה כל הזמן טענות? אני לא, זה הם, זה הוא, זה הם. מה זה? ואם תבוא בטענה, אבל אני נבער מדעת, אין לי שכל. ידוע תדע, ועסך לגוי גדול. אני אתן בקרבך נשמה גבוהה שצייע לך. ואז תוכל להגיע רחוק בעמלך, עד שתהיה בבחינת והיה ברכה. תזכה לדרגת מברך, ויקוים בך כל היוצא מפיו יעשה. אני אשמע לקול שלך, מה שתגיד אני אעשה. אם אתה רוצה אבל. ולא עוד, ונברכו בך כל משפחות האדמה. כל העולם יצביעו עליך ויאמרו, זו הדרך לחובה. תלכו אחריו. ככה אומר רבי חיים מצאנז, זכר צדיק וברכה. על פי אותו היסוד, היה גאון בעל הברכת מרדכי, מיישב את דברי הילקוט על הפסוק, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. הילקוט כותב בספר דברים תו תו קוף מם, זה לשונו. פעם אחת היו ריבותינו יושבים בבית המדרש ואומרים, אליהו מאיכן הוא? יש מהם אומרים מזרע לאה, יש מהם אומרים משבט גד, יש מהם אומרים מזרע רחל. וכשהם יושבים בעסוקים, בא אליהו זכור לטוב ועמד בפניהם ואמר להם, ריבותיי, מפני מה אתם מצטערים? אין אני אלא מזרע לאה. פעם אחת הייתי מהלך בדרך ומצאני אדם אחד היה מתלוצץ ומלעיק בדבריי. אמרתי לו, מה תשיב להיות צריכה ביום הדין? אמר לי, בינה ודעה לא ניתנה לי, שאקרא ואשנה. אמרתי לו, בני, מה מלאכתך? אמר לי, ציידה אני. אמרתי לו, מי לימדך שתטול פשטן ותארגנו מצודות ותשליכן לים ותעלה הדגים מן הים? אמר לי, בינה נתנו לי מן השמיים. אמרתי לו, מה לטול פשטן ולהרוג מצודות, להשליכהו לים, לעלות בדגים מן הים? נתנו לך דעה ובינה מן השמיים, לדברי תורה שכתוב בהם, כי קרוב אליך הדבר מאוד, לא נתנו לך בינה ודעה מן השמיים? מיד הרים קולו ובכה, עד שאמרתי לו, אל ירע לך, שכל באי עולם משיבין תשובה זו, אבל מעשיהן יהיו מעידין בהם.
תדע לך את התירוצים האלה ואת חמקויות האלה, כל העולם משתמשים בהם כשהם באים לבית דין של מעלה. אבל תדע לך, המעשים שלהם יעידו בהם. איך היה לך שכל לזה? ואיך ידעת פה לעשות? ואיך פה אמרת? ואיך הוכחת אותו ולא עשית? איך ידעת פה מה לפסוק? איך פה... אין תירוצים. אין תירוצים. עכשיו, שאלה. המעשה הזה טעון ביאור. מסופר שיושבים חכמים בית המדרש, מצטערים מהכן אליהו, מזרע רחל, מזרע לאה. מה נפקא מינה? למה הם מצטערים? עד שהוזקק אליהו הנביא לבוא לבית המדרש ולגלות להם, אני מזרע לאה. וגם שאלה כזאת, בבית המדרש יושבים בדנים, מאיזה זרע אליהו? זה לא ביטול תורה? זה מקום בית המדרש? אחרי שלומדים, אתם רוצים לדון, מה אתה אומר? מאיפה אליהו? מה אתה אומר? וגם טעון ביאור, מה הקשר בין התשובה של אליהו הנביא לחכמים אודות המוצא שלו לבין המשך הדברים? שפתאום הוא מספר להם מעשה עם הצייד. מה? היה יכול להגיד ככה כל החיים, אני נולדתי במזל של עשיו וזה, שינתה בכוח המעשה, אז הוא אמר להם, אני מזרי, אני כאילו... לאן נולדה מעשיו? לא נולדה, ראויה לעשיו. אה. איזה שייכות מצא אליהו בין השאלה של החכמים לבין מעשה הצייד? התשובה היא, ככה אומר מי? מי אומר? מי? לא, כבר עברנו אותו. אנחנו כבר אצל הברכת מרדכי. אכן, התשובה היא שהחכמים סברו שאליהו הנביא זכה לדרגה לזכה בזכות מוצאו, בזכות הוריו ומשפחתו. ולפיכך ישבו ודנו, אליהו, מאיכנו, מי היו ההורים שלו שבזכותם הוגיע לדרגה הנוראה שלו? מאיכן יצא אליהו הנביא? מאיפה הכוחות האלה שהוגיע למדרגה כזאת? רצו לתלות את זה בהוריו. על זה ישיב להם אליהו, זה לא משנה מאיזה זרע אני, מרחל או לאה. נכון, אני מזרע לאה, אבל לא זה מה שהביא אותי למה שהגעתי. אם רצונכם לדעת איך זכיתי להיות אליהו הנביא, תמצאו את התשובה במעשה של הצייד. אדם לא זוכה בזכות הוריו, גם לא בזכות שאר נתונים שקיבל מן השמיים. נתונים אפשר לקבל טובים, אין בעיה. רק בזכות המעשים. המעשים שלו הם הקובעים. אפילו צייד פשוט יכול לדעת תורה כמו כל הגדולים. רק אם יעמול. כמו שהוא עמל. עם הרשתות, לדוג דגים, הוא יכול לדוג פסוקים, מאמרים, ממרות, הכל, יכול לדוג הכל. כל אדם הכי פשוט יכול. אותה בינה שנתנו לו לשאר הדברים, חוץ משוטה, שאין לו בינה, הוא פטור. אבל כל מי שיש לו 2 גרם בינה מעל שוטה, והוא לא שוטה, יכול להיות גדול שבגדולים. אפילו אם אין לו את הנתונים. אבל השאיפות, הבקשות, התפילות, המאמץ, העמל, הרצון, אין דבר כזה. גדול שבגדולים. כבר למדנו הרבה דרשות על זה. אז זאת אומרת, לכן הוא הסמיך להם, מיד אחרי שהוא ענה להם, מאיזה מוצא הוא, אמר להם, זה לא קובע כלום. מה שקובע זה המעשה כמו הצייד. אין סיפורים.
יש בינה, אין בינה, יש, יש, יש. אתה יכול להיות, כמו שנתנו לך לזה, גם לזה. נכון, ברקולי? אז זאת אומרת, רבותיי, כל אחד שידע, יגידו לו את הסיפור של הצייד עוד פעם למעלה. מי נתן לך בינה לזה? שאתה תעשה זה וזה וזה וזה? אותו דבר. אותה בינה, ויותר מזה. פה לא בטוח שיתנו לך סייעתה דשמיה שתהיה יותר מצייד. לא בטוח. אבל פה בתורה, כל שתבקש ברוחניות, ייתנו לך. כל מה שתבקש, אם זה אמיתי, ייתנו לך. אין דבר כזה שהשם מונע כלים בשביל להתקרב אליו. שבת שלום. רבי חנניה בן גמליאל אומר, עושה הקודש ברוך הוא לכל ישראל. לפי כוח הרבו לאום תורה ומצוות. שנה אמור אדנו עבס למען סדגו יגדיל תורה ויאדיר.